נתחי עוף עם אפונה, בצל ופטריות מוגשים בקערה של טורטיה אפויה בקלי קלות, ויש לכם מנה מאוד טעימה, קלה להכנה, מרשימה. גם אתם יכולים להכין בקלי קלות, נסו ותהנו. אני מחממת לי מחבת עצים, את הגב ואת הבסיס אני משמנת עם ספרי שמן. חתכתי כבר כ-4-5 בצלים גדולים, ככה לחצי ואחר כך לפרוסות. אני מוסיפה מעל שמן זית כשתי כפות בערך, או לפי הטעם, מלח, כפית שטוחה, פפריקה מתוקה ככפית, פפריקה חריפה, קורט או לפי הטעם, שנשום בהמשך מי שרוצה שיוסיף, פלפל שחור, לבן או גרוס, קצת מה שיש לכם. אני לוקחת קצת צילן שהוא טבעי ובלי סוכר יחסית, ככף אחת. אני סוגרת את המכסה ונותנת לזה להתבשל משהו כמו 5 דקות. ככה העדים וכל הסגירה מבשלת את זה יותר מהר. לאחר מכן אני אערבב. אני בעצם רוצה אבק כזאת, קרמוליזציה. אז אנחנו נחכה מדי פעם, כמובן לא לשכוח לערבב שהכל יהיה ככה בסדר, ואף בישול לאחיד. גם ניתן להפוך את זה לצד השני כמובן. אז נחכה עוד כמה דקות. לאחר ככמה דקות הבצל כבר יותר הזיב לנו. אני מוסיפה אפונת סגינה קפואה, משהו ככוס. או לפי הטעם. אם אתם רוצים יותר, תוסיפו יותר. אני מוסיפה גם קופסה אחת של פטריות שמפיניון חתוכות. זה בערך 185 גרם לאחר סינון, זה פטריות שסיננתי אותן. אם יש לכם פטריות טריות, בבקשה מוזמנים. פטריות חתוכות או פטריות טריות, מה שיש לכם תוסיפו, אבל זה מטבח מהיר וזה מה שכרגע יש לי בבית, אני לא אלך לירקן. תיתנו לזה ככה בערך עוד איזה משהו כמו 5 דקות. בינתיים אני מכינה את העוף, אז ככה יש לי משהו כמו איזה 700 גרם של שניצל. זה היה פרפר, אני חתכתי ככה לרצועות, או אתם יכולים לקוביות, מה שאתם מחליטים. אני אוסיף לזה תבלינים, כמובן שמלח לא לשכוח, חשוב, כחצי כפית של מלח או לפי הטעם. מי שרוצה שן שום מוזמן, שן קטושה או שניים, פלפל שחור, לבן או רגיל או גרוס.
פפריקה מתוקה, חריפה, סליחה, קורט, פפריקה מתוקה. אני אוסיף גם איזה כפית. שמן זית, כשתי כפות, שלוש כפות, אחת, שתיים, שלוש. אני רוצה שהבשר יצא רך ולא יבש. סילן טבעי, משהו כמו כף. זה בערך הייתה כף, זהו, הסילן שלי הסתיים, אני נקנה חדש, לערבב. זהו, זה בעצם עוף, עוד מתניע עבוד איתו על המחבת. אז כך האפונה עם הפטריות והבצל, הכל מוכן ומקורמל. אני מעבירה ל... קערה בינתיים, מה שיש לכם. זהו, עכשיו, לאחר שהעברתי את הכל כמעט, נוציא מלמטה, אז יש לי את המחבת, היא עדיין חמה. אז זה בסדר, ריסוס מלמטה ובצדדים. אני עכשיו אשים את נתחי העוף שאני חתכתי. לפזר באופן אחיד. זהו, אני סוגרת ונותנת לזה כמה דקות ככה, ואני אהפוך גם לצד השני. לאחר כ-2-3 דקות אני פשוט אהפוך את זה לצד השני. נבדוק שזה בשכבה. ואני נותנת גם לצד הזה צריבה. ככה בכיף, לא לייבש את הנתחים שנשארו עדיין עסיסים, אז תבדקו שבפנים זה מוכן ולא נע. וזהו, ואני אסגור ונמשיך ככה לבשל את ולצרוב את העוף. לאחר משהו כמו ביחד איזה 4-5 דקות של צריבת העוף, הוא כבר מוכן. אז פשוט לוקחים את הפטריות עם הבצל והאפונה שהכנו. ומערבבים. אם יש לכם איזה עשב טיבול שאתם אוהבים, כמו פטרוזיליה, שמיר, כוסברה אני פחות אוהבת, משהו שאתם יכולים להוסיף, שאתם אוהבים, אתם יכולים להוסיף לתבשיל. אני מערבבת את הכל, ואני אתן לזה משהו דקה, שתיים ככה להתערבב ביחד. וזהו, ואנחנו נגיש בתוך הטורטיה שלנו. אני מכינה ככה קערות של טורטיה. יש לי כאן טורטיה חבילה, אתם תעשו לפי המנות. אני לוקחת איזה קערה שיש לכם עגולה, באיזה קוטר שאתם רוצים, קצת ריסוס של שפרי שמן, ואני שמה טורטיה אחת, לא משנה מאיזה צד, ככה שהיא תיראה כמו, אפשר גם יותר קטנה, ואז תהיה לכם קערה יותר עמוקה. קצת ספרי שמן כמובן, אם אתם רוצים טעם אז כמובן יש לי כאן סומסום שיכול להניק טעם טעים. בינתיים מחממים תנור לחום לא גבוה של 160-170 מעלות, ואופים את הטורטיה עד שהיא ככה
מזעיבה לנו והופכת להיות קריספית, אבל תיזהרו שהיא לא תשרף לכם. אז זה כמה דקות ותשגיחו. נתחי עוף עם אפונה, בצל ופטריות מוגשים בקערה של טורטיה אפויה בקלי קלות, ויש לכם מנה מאוד טעימה, קלה להכנה, מרשימה. גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו.